מישהו הרוג? הרוגים? מתייצב בקשר. כן, המפקד. רגע, המפקד, בשאלה. יש אפשרות לשלוח לפה צוות, אני פשוט לבד ואני לא רוצה למות לבד. לא, המפקד. רגע, המפקד. ועוד שאלה קטנה. את הרימונים שלי. אני זורק קדימה, אחורה, צינה, אני לא יודע. רות עבור זאפו. ובקיצור, כל הסבתוחה הזאת עם אורנה. אני אמרתי לה שהיא לא בסדר בראש מההתחלה. לא לרמתי בכלל. לא לרמתך. גרה. מה? שכחת את הממולאים? איזה אוי. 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 אוח. זה תמיד קורה לי, את יודעת, אני לא מסתדר. שכחני. זאפו! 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 זאפו, בן זאפו, שלנו! בן יקר! קום על רגליך ותן נשיקה לאמך! כמה שאני התגעגעתי. ועכשיו נשק אותי! אבא! אמא? אבא? מה אתם עושים פה? אתם השתגעתם! אתם חייבים ללכת מפה! תרבו מיד! איך רצתם לבוא למקום כל כך זאפו, אתה מנסה לעלות על אביך בענייני מלחמות וסכנות? בשבילי כל זה רק משחק, והיינו רק עוד דוגמה קטנה, קפצתי מן הרכבת התחתית כשהיא עוד נוסעת! חשבנו שאולי משעמם לך, אז באנו לביקור. כן, המלחמה הזאת בטח די מרגעת. לא, אתם לא אני מבינים יודע בדיוק מה קורה פה, זאפו. בהתחלה הכל חדש, הכל יפה. די נהנים להרוג ולזרוק רימונים ולחבוש קסדה, וזה מלא חן, זה מלא יופי. אבל בסוף זה תינופת. בזמני אתה היית צריך לראות מה זה. המלחמות היו הרבה יותר סוערות, הרבה יותר ססגוניות, לא פה כמו פה. והכי חשוב, היו סוסים! המון סוסים. היה תענוג אמיתי. אם הקפיטן היה אומר להתקפה, באותה שנייה היינו מסתדרים בשורה ארוכה, מראה מרהיב, ואז היינו צועקים להתקפה, היינו מסתערים בדירה, החרב שלופה, ולפתע אנחנו מוצאים את עצמנו פנים על פנים מול האויב זאפו, שגם הוא על הגובה, עם הסוסים שלו! תמיד היו סוסים, המון סוסים, עם אחוריים מעוגלים כהוגן, אתה לא מבין איזה אחוריים, אתה לא מבין, ועם המגפיים המצוחצחים שלו והמדים הירוקים. אבא, אתה יכול להקשיב לי? לא. המדים שלו לא היו ירוקים, הם היו כחולים. לא, זה משנה. אבא, לא נכון, הם היו כחולים. אני אומר לך שהם היו ירוקים. המון פעמים, כשהייתי יוצאת על המרפסת כדי להסתכל בקרב, הייתי אומרת לילדים של השכנים, מתערבת איתך שהכחולים מנצחים, והכחולים הם אלה שהיו האויבים שלנו. יופי, כל הכבוד לך. תמיד כשהייתי קטנה חלמתי להיות קולונל בחיל הפרשים. אבל אמא שלי לא הסכימה. אתה מכיר אותה, איך שהיא הייתה מעצבנת בעניינים עקרוניים. אמא שלך מטומטמת, אני שנאתי אותה תמיד, אני אמרתי לך את זה באמת. די! אמא ואבא, תסלחו לי. מי שלא חייל לא יכול להתקבל למלחמה. אני לא יודע למה אתם לא מקשיבים לי, לפני שכל משפחת הפנטה מול מזיעה של זאפו. אתם צריכים לקחת את כל מה שהבאתם. זאפו. אני מצפצף! באנו הנה לעשות איתך פיקניק וליהנות מן השבת שלנו. ואפילו הכנתי ארוחה נהדרת. נכון. נקניקים, וביצים קשות, סלט ירוק, יין אדום. אתה נורא אוהב את כל זה. טוב, בסדר. רגע, אבל זה רק בגלל שאתם פה, ולא בגלל שום סיבה שקשורה לזאפו. ואנחנו ביקשנו. כן. רגע. לא. מה נעשה אם הקפיטן שלי יגלה? הוא כל הזמן אומר לי זאפו. במלחמה אין לי קוראים, רימונים קדימה ולא אחורה, ואבינו שבשמיים ואין זאפו. אם הקפיטן יגיע, אני כבר אגיד לו איזה מילה או שתיים, נכון? את יודעת שיש לי... זה מילה או שתיים להגיד לו. נותן להם אחד ימין, אחד שמאל. רגע. ומה נעשה אם הקרב יתרחש? מה, נזרוק עליהם נקניקים ובגט? מה נעשה? מה פשוט... אתה חושב שזה מפחיד אותי? כבר ראינו דברים כאלה. אילו לפחות זה היו קרבות על סוסים!
אומייגאד, אתה לא מבין איך הזמנים השתנו. באנו הנה על אופנוע, אף אחד לא אמר לנו שום דבר. כנראה חשבו שאתם בתפקיד מטווחים. בכל זאת, אתה יודע איך היה קשה להתקדם בגלל כל הטנקים והג'יפים שיש לכם היום. בפשרת הגענו. אתה זוכר את פקק התנועה ובגלל זה? תותח מי שישמע. בימי מלחמה צריך להיות מוכנים, זה ידוע זאפו. כן, ידוע. נו, אז נתיישב על השמיכה. זאפו, היא צודקת? נו, יש לי תאבון עצום. זה ריח של אבק שריפה, זאפו. רגע! מה אני אוכל עם הרובה שלי? אני לא יכולה לאכול עם הרובה שלי, זהו, כולנו הולכים הביתה ביחד! תעזוב את הרובה שלך! זה חוסר נימוס לבוא עם רובה לשולחן. אבל אתה מזוהם כמו חזרזיר, ילד. הרי לי את הידיים. הן מלוכלכות? כי אני זוכר. כלומר, השתמשתי בידיים שלי לסחול. בתרגיל זחילה. זוכר. באוזניים, תמיד אתה מפספס שמה. זכור לי שרחצתי אותן הבוקר. בלשון. מצוין. מי ייתן נשיקה שמנה לילד שרחץ יפה את הלשון? אני! אני עולה! אתה לא יודע שיש דבר אחד שאני לא מוכנה להתמסמס עליו, וזה שבטענות על המלחמה אתה לא תתרחץ. איו! כן, אמא. נו, אז מה זאפו, אתה הצלחת במטווח? מתי? עכשיו. איפה? פה הרי אתה נלחם. לא ממש, האמת היא שכמעט אף הגיע בול. כמה יותר חיסלת, סוסי אויב או חיילים? לא, סוסים! סוסים כבר אין במלחמה, לא. אז חיילים? כן, בטח, יכול להיות. יכול להיות? אתה לא בטוח? לא רגע, אבל זה רק בגלל שזאפו יורד בלי לכוון, כן? תוך כדי שאני אומר אבינו שבשמיים, לנשמתו של זה שרקתי. הילד יורד בלי לכוון. תשמע בני, אתה צריך להבין, אתה צריך להפגין יותר אומץ לב, כמו אביך. לגמרי. בדיוק. נו, אני אשים איזה משהו על הרדיו, הבאנו רדיו. מדהים. למה הבאתם רדיו? טכנולוגיה חדשה כזאת, אתה לא מאמין. נו. זוכר? שיש שם. הלכנו יום אחד בדרך לבאר שבע, הרוח מן הים את השיחים ליטף, ליד אילן זקן היא את ראשה הסבה, וצמתה ירדה ירוד מן הכתף, עדנו עם שקיצות. 1-2, כאן זאפו בגזרה B5. קפיטן, אני חושב שאני אבוד. 1-2, מישהו שומע אותי? נוכחו כי שכח לשאול אותה, לשמה. הוא לא ידע את שמה, אבל אותה אבל זה אויב! אוקיי. אבל מה לעשות איתו? מה עושים? מה לעשות איתו? תתפוס אותו! תתפוס אותו, אבא כן, תפוס! אם תתפסי. תתפוס אותו! תפוסי! מה אני אעשה איתו עכשיו? עכשיו תחפש עליו שאין עליו שום דבר. כן, בסדר. תורידי את התיק. בסדר. אני מחפש. עוד משהו. בסדר. יש לך פה משהו? מה זה? אני לא יודע. מה זה? תוציא את זה כבר! עוד! יש פה עוד משהו? אולי זה מורל. בסדר. עכשיו גון אויב. נקי, אני מקווה. מה אני אעשה איתו? תקשור אותו. כן, תקשור אותו!
אמא שלך יודעת. לקשור אותו. כן. איפה? אה, בידיים. כן. תמיד ראיתי שעושים ככה. היא תמיד ראתה שעושים ככה. תקשור את הידיים שלך! לא. לא. תצמיד את הידיים שלך מאחורי הגב, כדי שאני, זאפו, כן. אוכל לקשור לך אותם. בבקשה. אל תכאיב לי יותר מדי, שלא יכאיב לי. לא. אנחנו לא מכאיבים פה. שלא יכאיב. אנחנו לא מכאיבים אז פה. אתה יודע שאתה על הקפדת שלנו. היי, אתה מכאיב לי, הוא מכאיב לי. שמע, אל תכאיב לשבוי שלך. ככה אני לימדתי אותך? כמה פעמים אני עליך חזרתי ואמרתי, צריך להתנהג באדיבות אל הסוגה. היא אמרה. אני לא התכוונתי להכאיב לו, אני נשבע. נו! טוב, תמו לי שם. הוא עוד יהרוג את כולנו. בסדר. ככה זה לא כואב. ככה זה בסדר, נכון? ככה זה בסדר. ככה זה בסדר. ככה זה בסדר, הוא אמר שזה בסדר. מה עכשיו? עכשיו את הרגליים. מה? מה? גם את הרגליים? אין לזה סוף. מה? לא לימדו אותך את התקנות? תקנות? ברור. ובכן? ברור שלימדו אותי. ובכן, נו. רגע מטה. בבקשה. שלא יכאיב לי שוב. אנחנו לא מכאיבים פה. אנחנו לא מכאיבים פה בכלל. טוב. אוקיי. ככה זה לא כואב. ככה זה יופי. זה לא. זה יופי. מזל. מזל גדול. אבא? מה? אמא. מה? אמא. אמא. אולי תיקחו את המצלמה ותצלמו אותי. עם השבוי. עם הרגל שלי על השבוי ותשלחו לקפיטן. כן! זה הריון נהדר! זה הריון מבריק! לבן שלי הרעיונות הכי טובים. אני מוכן. לא, זה לא רעיון טוב, לא מצטלם. אבל למה? ממש תמונה קטנה. לא, אמרתי לא וזה לא. אבל למה? מה זה משנה לך? ונוכל לשים את התצלום עליה תעודת המציל שבעלי קיבל לפני 13 שנה. לא תצליחי לשכנע אותי. לא. אבל למה מפריע לך? במה מדובר? אני מאורס. ואם היא תראה את התמונה הזאת ביום מן הימים, אז היא תגיד עליי שאני בכלל לא יודע להילחם. בסדר, אני מבין. אז אתה יכול להגיד שזה לא הייתה אתה, שזה היה נמר. תגיד שזה נמר, זה הגיוני מאוד. קדימה. תגיד כן. בסדר. אבל זה רק בשבילכם, בשביל לגרום לכם עונג. בדיוק, זה מה נעשה עכשיו. בוא תשכב פה, ככה על הסכין. קדימה. אוקיי. נו. קדימה מותק שלי, נפח טוב את החזה. לא, תן הופעה של גיבור. גיבור? בסדר? זה ייגמר בקרוב? לא, זה לא שם. תן הופעה של רוצח בזמן שהוא מספר את ההרפתקאות שלו. רוצח? מספר הרפתקאות! כן. והכי חשוב, נפח טוב את החזה. יותר? שתיים. אחת. שתיים. שלוש. שלוש מקסים של אמא. שלוש. רגע, שלוש גרה. אני מקווה שיצאתי טוב. הייתה לך הופעה מלחמתית מאוד. יצאת מצוין. אתה יודע משהו גרה? מה? זה עושה לי ממש חשק להצטלם איתך. כן? כן, זה הריון נהדר. בסדר. תחפני על הבימה שלא יברח. מצוין. יש לנו את זה. אוקיי. תדמייני, את, רובים 180 מעלות, גב על גב, מבט. די! לא רוצה יותר להצטלם. אפילו אחת זה כבר יותר מדי. לא מוכן. הוא לא מוכן. להצטלם. להצטלם איתנו. אל תתייחס להורים שלי. למה כל כך מפריע לך? זאת מילה אחרונה. לא מוכן. אני כבר דיברתי איתך על זה. אנחנו אמרנו ששבויים תמיד רגישים נורא. אם אנחנו עכשיו נתעצבן עליו, הוא יתעצבן ויקלקל לנו את כל השמחה. בסדר, אז מה נעשה עם השבוי עכשיו? אפשר אולי, אף על פי כן שהוא העליב אותי מאוד,
אולי נזמין אותו איתנו לאכול. מה? לי אין שום התנגדות. מה? לי יש. זאפו, זה נורא לא מנומס. מאוד לא נמוך. נזמין אותו איתנו. אני לא רוצה להזמין אותו. אתה רוצה שלא ארבו את המפתיחה? אני לא מזמינה. יהיה התעצב לו, אני לא אבקע. היי! כל כאן, משפחת התאנו. רגע! זאפו! השבוי שלך בורח! תחזור לפה, מיד! אדון שבוי, כדאי לך לחזור לכאן בשביל לקבל הזמנה מכל בית משפחת טופן. לא, מזאפו. קדימה. ההורים שלי רצו לשאול אותך, כן, אדון אויב, שבוי, כן? יופי. אם אתה אולי תהיה מעוניין לשבת... מה? שאלתי אם תהיה מעוניין... מה? נו, אמרתי... די, קציעה! אתה רוצה לאכול איתנו? הנה, אמרתי את זה. כן, מצד אחד זה נראה מאוד... לא, אבל... לא, זאפו, מצד שני, זאפו, לא, אני חושבת זאפו. שלא. תלמד, ככה משכנעים. אז ככה. אני נותן לך את זה על חשבון הבית. לא דורש ממך לירה. אתה מקבל את זה? אוקיי, מוסכם נאכל. אתה רואה? כולם רוצים את היין שלי. גם! נו, אז נתיישב לאכול על המפה? כן. שאף אחד לא יתבייש לבקש תוספת. במיוחד אתה לא, אדון שבוי. נו, ואתה הצלחת במטבח? מתי? עכשיו? איפה? פה, הרי אתה נלחם. לא ממש, לא משהו מיוחד. כמעט אף פגיעה בול. כמה יותר חיסלת, סוסי אויב או חיילים? לא, סוסים לא. אין כבר סוסים. אז חיילים? כן, יכול להיות חיילים בטח, חיילים. יכול להיות? אתה לא בטוח? זה כי... אני יורד לי לכוון. תוך תפילת מריה הקדושה, לנשמתו של זה שבדיוק חיסלתי. מריה הקדושה? חשבתי אתם גם אומרים, אבינו שבשמיים כמונו. לא אבינו שבשמיים, הפסקנו עם זה. עכשיו, רק מריה הקדושה. זה יותר קצר. תשמע ידידי, אתה צריך להפגין יותר אומץ לב, כמוני. אתה יודע משהו? אפשר אולי להתיר אותך. מה? נראה שלא נוח לו. ברור שלא נוח לו. לא! עזבו! זה לא משנה. זה לא משנה, נגמר הסיפור. אל תתחיל איתנו בגינונים. אם אתה רוצה שיתירו לך את הרגליים, אתה רק צריך לבקש. תרגיש בנוח. בדיוק. טוב, אז תתירו לי רק את הרגליים. אבל זה רק בשביל לגרום לכם עונג, בשבילכם. זאפו, תתיר אותו. זאפו, תתיר אותי. זאפו, תתיר אותו! בסדר, אני הולך. ואף אחד לא דיבר עליך. הרי אתה לא כראוי. תרים את הרגליים. הוא שוכח מזה. הנה, הוא משוחרר, לחופשי. נו, שאיך אתה מרגיש? הרבה יותר טוב. תודה. תגידו, אני לא במקרה מפריע לכם, נכון? לא! לא? בכלל לא! אתה יודע, אם אתה רוצה שאפילו נתיר לך את הידיים, אתה רק צריך לומר. אל תאמר. לא! לא? לא גם את הידיים, אני לא רוצה לנצל, אני לא נצלן. הוא לא רוצה אבל לנצל. לא! אני הרי אומר לך שזה בכלל לא מפריע לנו. לי זה מפריע. טוב, אז תתירו לי גם את הידיים. אבל זה רק בשביל האוכל, כן? אני לא רוצה שתחשבו שאני בחור כזה שאם נותנים לו אצבע אחת אז הוא לוקח את כל היד. כן? עכשיו אתה לא תתיר אותו! זה פותר. אני לא רוצה לשחרר אותה. תתיר אותו! בסדר. תעמוד. אני לא מגיעה. עדיין לא. תיקופק. הנה, בבקשה. מרוצים? נו, איך המרגש, אדון שבוי? טוב, אתם יודעים, אתם לא צריכים לקרוא לי אדון שבוי. אתם באמת יכולים גם בקיצור. אוי, השבוי, זה בסדר. וזה לא יהיה אכפת לך? לא,
בהחלט לא, זה בסדר. אם כך אפשר להגיד שהוא זף, הוא אדם צנוע במיוחד. צנוע הוא צנוע. סוסים! זה סוף סוף קורה! הם מגדלים אותנו! תתחבא! זהו, הקצה נגמרה, נו, קדימה צא! קדימה צא! זפו, קדימה צא, אין לי כל היום. לא נפצעתם? לא קרה לכם שום דבר? מה אתה רוצה שיקרה לאביך? פצצות כאלה קטנות? כאלה קטנות זה לא אל מביך, תצחיק לא אותי! יש לנו לא אדוני, כאן אין אף אחד. אתם בטוחים שהסתכלתם טוב? בטוחים. אין אפילו הרוג אחד? אף אחד אדוני. וגם לא אף פצוע? אף אחד. זהו, ואנחנו עוד מתאמצים. תסתכל טוב פה ושם אם לא רואים עוד איזה פגר. אל תתעקש, כבר אמרו לך שאין פה. איזה חזירות. אדוני, אין כאן הרוגים ואני מתנצל וזה באמת לא היה בכוונה. את זה כולם אומרים, שאין הרוגים ושזה לא בכוונה. תעזוב כבר את האדון הזה. אם היינו יכולים להיות לכם לעזר, היינו עושים זאת בכבוד רב לשירותכם. שירותכם. ככה זה. אם זה יימשך ככה, אני לא יודעת כבר מה הקפיטן יגיד לנו. אבל במה העניין? פשוט מאוד, לאחרים כבר כואבות הידיים מרוב סחיבת הרוגים ופצועים, ורק אנחנו לא מצאנו כלום. וזה לא שלא חיפשנו. באמת לא נעים, באמת לא נעים. תגיד, אתם לא מצאתם איזה פגר? לא אבא. אהה! רק תגיד שאתה לא רוצה לעשות שום דבר בשביל שני האדונים האלה, שהם כאלה נחמדים דרך כאלה אגב. נחמדים הם אל תגער בו, תעזוב אותו. נקווה שבחפירה הבאה יהיה לנו יותר מזל, שיותר יהרגו שם. אשמח מאוד. אבינו שבשמיים. נו, אז שום דבר לא יעשה למען האדונים האלה? אבא, אני מבטיח לך, שאילו זה היה באחריותי זה כבר היה נעשה מזמן. אני יכול לומר אותו דבר. אבל תקשיבו, אף אחד מכם לא לפחות פצוע. לא, אני לא פצוע. גם אני לא. לי אף פעם אין מזל. נזכרתי! הבוקר שחתכתי את הסלט לפיקניק, נזכרתי בזרת. זה מספיק לכם? בטח! אני מרגישה לה קחו אותה מיד, קחו אותה מפה, קחו אותה מפה, זה קחו לא אותה הולך עם גברות, זה לא הולך. מפה. אין התקדמות. אין דבר. נקווה שנצליח בחפירות הבאות. אל תדאג, אם נמצא הרוג, אין סכנה שייתנו אותו למישהו אחר, אנחנו נשמור עליו בשבילכם. תודה רבה, אדון. לפחות זה ידידי. ביי. להתראות. אין. ככה זה שמבלים את יום השבת מחוץ לעיר. תמיד פוגשים באנשים סימפטיים. אבל מדוע בעצם אתה הוא האויב? לא יודע. אין לי הרבה השכלה. ותמיד היית אויב, או שזה נעשה ככה עם השנים? לא יודע על זה כלום, גיא. אז איך הגעת למלחמה? יום אחד, בבית אני הייתי עסוק בתיקון המגהץ של אמא שלי, ואז בא אדון אחד ואמר לי, אתה זה פה? כן. טוב, אתה צריך לצאת למלחמה. ואני אמרתי לו, אבל איזה מלחמה? והוא אמר לי, מה, אתה לא קורא עיתונים? איזה פור בעם הארץ. ואני אמרתי לו שאני כן קורא, פשוט לא את סיפורי המלחמה. זה בדיוק מה שקרה לי באותו היום, זה ממש אותו הדבר. גם אותך באו לקחת. לא. באותו בוקר לא עסקת בתיקון המגהץ, עסקת בתיקון המכונית שלי. בסדר, אני התכוונתי ליתר. זה לא אותו דבר, אתה לא התכוונת בסדר, ליתר. תמשיך. ואז אני אמרתי לו שיש לי ארוסה ושאם אני לא אקח אותה לקולנוע בימי ראשון, היא מן הסתם תשתעמם. הוא אמר שזה בכלל לא חשוב. ארוסתי אוהבת ללכת לבאולינג בימי ראשון. ואז אבא שלי ירד
ואמר שאני לא יכולה לצאת למלחמה כי אין לי סוס. זה בדיוק מה שאבא שלי אמר. האדון ענה שכבר לא צריכים סוסים. אז אני שאלתי אותו אם אני יכול לפחות להביא איתי את הארוסה שלי. הוא אמר שלא. אז אני שאלתי אותו אם אני יכול לפחות להביא איתי את הדודה שלי כדי שתכין לי קצפת בימי חמישי. אני נורא אוהבת את זה. אך! הקצפת! שכחנו את הקצפת לפיקניק. גם את זה שמתי לך על השיש. וגם על זה הוא אמר לא. ומאז אני פה. כמעט תמיד לבדי, לגמרי, לבד. בשדה הקרב. עד שפגשתי אתכם פה. אתה יודע משהו? אתה וזאפו שלנו. זאפו, וזאפו, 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 אתם כאלה חמודים, וכאלה דומים זה לזה. אולי תשחקו יחד, אחר הצהריים! כן, זה רעיון נהדר. זה רעיון מצוין. זה רעיון מדהים, זה רעיון מדהים. אמא יכולה לבוא. אמא, בואי רגע! הזמנתי לך אמא, הוא אויב! איזה שטויה! איי! אמא, אני לא רוצה לשחק, ניפגש, אתה רואה, אמרתי לך שהוא אוהב אותך. כיף יהיה! בוא, תן חיבוק. הידד, אתה רואה, אמרתי. די, מספיק! אילו רק ידעתם מה מספרים לנו על האויבים, אתם לא הייתם מתנהגים ככה. תתרחקו ממנו. הגנרל מספר שכשהם לוקחים אותנו בשבי, הם שמים לנו חצץ בנעליים כדי שיכאב לנו כשאנחנו הולכים. אתה לא מתבייש? אתה לא מתבייש להשתייך לצבא של פושעים? אני לא עשיתי שום דבר. אני לא רעה לאף אחד. הוא ניסה לסדר אותנו! עם הפרצוף הזה שלו! של צדיק תמיד! לפה! עכשיו! שב! אנחנו לא היינו צריכים להתיר אותו. באמת? אנחנו לא היינו צריכים להתיר אותו. אבל מי שאמר לא מקשיבים, אם זה ככה, רק מספיק שנסובב את הגב והוא ישים לנו חצץ בנעליים. לא! לא! זה החצץ! לא! מה עשית? אל תהיו כל כך רעים אליי, די כבר, די! איך אתה רוצה? לא, איך הוא רוצה שאנחנו נהיה? אני עצבני, אתה יודע איך אני עצבני? אתה יודע מה אני הולך לעשות? אני הולך עכשיו אל הקפיטן ולבקש ממנו שייתן לי להצטרף למלחמה הזאת. אבא, אתה זקן מדי, לא ירשו לך להצטרף למלחמה הזאת. אז אני אקח לי סוס! זה חרם! אני יוצא למלחמה הזאת על חשבון עצמי! כאילו אתה היית גבר, אני תעשה אותו דבר. גברתי, אל תתייחסי אליי ככה, ואני גם גבר. וחוץ מזה אני רוצה להגיד לכם שהקפיטן שלנו אמר בדיוק אותו הדבר עליכם. כן. איך הוא העז לומר שקר שכזה? עלינו! עליי? אתה בטוח שהוא אמר בדיוק אותו הדבר. כן. בדיוק אותו דבר, אחד ואחד, חצץ והכל. הכל. כי אולי זה אותו קפיטן שדיבר עם שני הצדדים. אבל גרה, אם הוא אותו האיש, הוא יכל לפחות לשנות את הדברים מאחד לשני? איזה מין דבר זה להגיד לכולם אותו דבר? עוד כוסית? עוד כוסית! עוד כוסית! עוד כוסית זה רעיון נהדר. רעיון משובח. אני מקווה שהפיקניק שלנו מוצאת חן בעיניך אדון שבוי. כן, לפחות זה היה יותר טוב מראשון שעבר. מה קרה ראשון שעבר? מה קרה ראשון שעבר? כיף היה בראשון שעבר! אתה לא מבין. כמה שנהנינו שם! מה קרה בראשון? אז ככה, יצאנו לשדה, הנחנו את כל המצרכים על השמיכה, ואז כשסובבנו את הגב, באה פרה. אני? אני לא עושה את זה. אני לא עושה את זה. אתה כן. אני לא. פרה! כזאת שעושה... אני לא עושה את זה, אני אסביר לכם. נו, פרה!
את כל המצרכים, כולל המפיות. צוללנית, הפרה הזוהה, גדולה, ענקית. שמנה, כן. אבל, לשם פיצוי, אכלנו את הפרה. מה, מו? מה? אנחנו קונטסים! אנחנו עושים את זה הרבה. הם בוודאות לא נשארו רעבים כמוני. טוב, אני רוצה להרים כוסית. אני רוצה להרים כוסית לגרה. בעלי, שפינה את כל עיסוקי השבת שלו, ובא לכאן, לשדה, בשביל הבן שלנו. זאפו, שהוא מכונת לחימה. לא ראיתם דבר כזה. איך קוראים למכונה הזאת? ספרטה. ספרטה. וגם לחבר הכי טוב שלו החדש. לא, כן. לא, כן. שהוא, כן, אתה אל תצטנע. שהוא, גרה, לא שאלנו אותו מה הוא עושה כאן. בלחימה, מה הוא עושה? שהוא, מה אתה עושה בלחימה? מה הוא עושה? אני לא יודע. בשביל להתבדר, אני מעביר את הזמן, יש לי הרבה מאוד זמן להעביר בהכנת פרחים מסמרטוטים. ומה אתה עושה עם הפרחים האלו? בהתחלה אני הייתי שולח אותם לארוסה שלי. קושקוש. אבל יום אחד היא הודיעה לי שגם החממה וגם המרתף הם מלאים כבר לגמרי ושהיא לא יודעת מה לעשות איתם. אז היא ביקשה ממני שאם אני יכול, שאם אני מצליח, שאם אני יכול, אז שאני אלמד להכין לה משהו אחר. והצלחת? ניסיתי ללמוד להכין דברים אחרים, אבל לא הצלחתי להכין שום דבר. אז המשכתי להעביר את הזמן בהכנת פרחים מסמרטוטים. ומה עשית עם כל הפרחים האלו בסוף? עכשיו מצאתי איך להשתמש בהם. אני נותן פרח אחד עבור כל חבר שמת. ככה אני יודע שאפילו אם אני אכין המונים, אף פעם לא יהיו לי מספיק. מצאת פתרון טוב. מצאת פתרון מצוין. מצוין. זה פה, מכין פרחים מסמרטוטים, ואני, זה פה, אני סורג. מה? הוא לא שורד. הוא לא... לא שורד. סתם. לא. והגיד לי, כל החיילים משועממים כמוך עם הפרחים בזמן לחימה? תלוי מה הם עושים בשביל להתבדר, אבל כן, רובם כן. גם אצל זאפו, הבן שלכם, זה אותו הדבר. אז אולי נפסיק את המלחמה. מה? מה? אולי נפסיק את המלחמה! אבל איך? זה פשוט! אתה תגיד לחברים שלך שהאויבים לא רוצים להילחם, ואתה תגיד אותו דבר לשלך, וכולם יחזרו הביתה. רעיון מצוין! מטורף! וככה תוכל לסיים לתקן לי את המכונית שלי, אני מחכה לזה בלב. איך קרה שאף אחד לא חשב על זה קודם? זה רק אבא שלך יכול להעלות בדעתו רעיונות שכאלה. אני מכירה אותי. אל תשכח שהוא היה תלמיד מצטיין בסמינר למורים. הוא גם אוסף בולים. זה לא יעבוד! לא יעבוד! לא יעבוד! לא יעבוד. מה יעשו כל המפקדים והקצינים? מה? מה? לא חשבת על זה, גרה? כן, גרה. ייתנו להם צעצועי מלחמה כדי שירגעו! לא, זה גאון הדור. אני יודע! קחי אותי! מצוין! חברים שלי יעופו על זה. תהיה לנו הצלחה משוגעת! נגמרה המלחמה!